סוגר את הדלת, מה הוא אומר? רציתי לצוד צבי או רציתי לשמור על הבית? לשמור על הבית. יכול להיות שאפילו לא ראה שיש צבי בפנים. אומר, אותו דבר גם פה, לגבי, אני מגיע ופותח את הברז מים. מה אני רוצה? לברור מים? או שאני רוצה לשתות מים? אני רוצה לשתות. אם כן, לפי הרשב"א הזה, זה יהיה מותר. אמנם, יש הרבה מהראשונים, הרשב"א הזה יש ארבעה ראשונים כמותו, רוב הראשונים חלקו על דבריו. סבא מביא את התשובה הזו, מביא את הרשב"א הזה, אבל בדין דה רבנן. לעומת זאת, ביביע עומר חלק י', סבא מביא את זה לגבי הבוילר. בוילר זה כבר דין דאורייתא, זה לא דין דה רבנן. אמנם סבא לא מקל בדבר בשופי, אומר לצורך חולה וכדומה, גם בחזון עובדיה, שבת ד', גם כן סבא חוזר על הדין הזה, וכותב שטוב להחמיר לא להשתמש בבוילר חשמלי בשבת. מה הכוונה? בגלל הסברה הזו של הרשב"א, אני רוצה להוציא מים, אני לא רוצה לבשל מים חדשים. זאת ועוד, סבא מביא שם בתשובה הזו, ביביע עומר חלק ד' לגבי עדות שמש, סברה נוספת, שפתיחת ברז היא נקראת הסרת מונע, והחתם סופר סובר שהסרת מונע דינו כגרמה. ולדעת מרן, גרמה בשבת לא רק במקום הפסד, אלא תמיד מותר. אם כן, פה שאני פותח ועל ידי זה מסתננים המים. נכון שזה ניחל, אבל זה בגרמה, זה לא בידיים. אני רוצה לשתות מים. זה דבר ראשון. דבר נוסף, הם כותבים, לגבי מי שלא שותה הרבה מים מהברז הזה. ואני שותה קוקה קולה, שותה דברים אחרים, והוא ממלא ליטר מים, פחות חצי ליטר מים בשבת. הוא אומר שם, זה פסיק רשת דלא ניחלה, הוא לא רוצה בכלל שהמים הבאים ייכנסו. הוא רוצה, ובמיכל האחרון, באמת יש חצי ליטר, שכבר מסונן ועומד, זה כבר בסדר. אם כן, לפי זה, יהיה מותר. זה הדברים שהם מביאים. עכשיו, זה נקרא פסיק רשא, זה לא אכפת לי. הדין שלא אכפת לי, כמו הדין שלא ניחלה. דבר נוסף, יש לנו סבא מביא דברי השושנים לדוד שכתב, שאנחנו לא מתעסקים עם רשעים, וכל דבר שיש בו איזה סרח איסור, בוודאי הופך להיות פסיק רשא דלא ניחלה. אבל נצרף גם את זה שלא ייקרא פסיק רשא דלא ניחלה, אלא דלא ניחלה. אז הוא אומר, יש כאן ספק ספקה להקל. שמה כמו הרשב"א. מה אתה אומר כמו הראשונים שחולקים על הרשב"א? אולי נאמר, פסיק רשא דלא ניחלה בדאורייתא, יהיה מותר. ובצירוף הסרת מונע, בצירוף שאין בורר אלא בגידולי קרקע, למרות שסבא מביא שלהלכה אנחנו לא פוסקים את זה, כי יש את הרמב״ם שאומר שגם בדברים שאינם גידולי קרקע, יש תרומת הדשן שאמרנו עם הדגים, יש כמה וכמה שיעורים קודמים הערכנו בדבר, למה יש בורר גם בדברים שאינם גידולי קרקע. אבל כמו שבכלים סבא מצרף את הסברה הזו לסניף, גם פה נצרף את זה בכל הפחות לסניף, ויהיה אפשר לבוא ולהקל. דבר נוסף מביא הרב ברכה, שבשו"ת מגיני שלמה כתב בדעת רש"י שמותר לברור אוכל מפסולת בכלי. פה אני מוציא את האוכל מהפסולת, אפילו שזה בכלי, יהיה מותר. אם כן, בזה יהיה מותר. כן, הדברים האלו גם הרב יצחק כתב לדון את זה כגרמה, ובנוסף הביא גם כן את דברי הרשב"א, ולכן המסקנה שלו הייתה להקל בדבר. הוא הוסיף, המחמיר תבוא עליו ברכה. לגבי המכשירים של האוסמוזה ההפוכה, כדי להחמיר שם אנחנו צריכים להוציא הרבה מאוד מים, ואני אסביר. יש לנו דין שאדם שיוציא יברור לאבדון, דהיינו הבאנו את הדוגמה שיש לי מסננת בכיור, אני שופך אוכל לכיור, אני שופך שאריות של החמין נניח, הנוזלים יורד לתוך הכיור, השאר נשאר בתור פסולת ואת זה אני זורק לפח. האם נקרא שיש בזה בורר או לא? למדנו שזה פסולת מפסולת, שניהם הולך לאבדון, זה לא נחשב איסור בורר. אומר הרב אופיר מלכה, אם אני עכשיו אפתח את הברז מים ברציפות
שיצא חצי ליטר בבת אחת. לא עשיתי בורר. המים האלה המלוכלכים הלכו לאבדון. אבל מה שבררתי הלך לאבדון. אם זה הלך לאבדון, לא עשיתי שום דבר. מה שיצא מיד אחר כך, זה לא הספיק להתלכלך. רק אם זה שואל בפילטר זה מתלכלך. אם זה רק עובר דרכו זה לא מתלכלך. בזמן שהוא עובר אין בעיה. הבעיה שזה שואל. רגע, בחצי ליטר הראשון שהולך לאבדון, מה? הולך לאבדון. אבל מה עם השאר? השאר יהיה מותר. זה מה שאומר אופיר מלכה. זה באוסמוזה הפוכה, אבל זה קצת קשה לעשות את זה. אבל לגבי המכשירים למיניהם הוא כותב ששם בפילטר יש סך הכל 40 סיסי. 40 סיסי זה רבע כוס. כוס בדרך כלל זה 200 סיסי, בוא נגיד, קצת פחות אפילו, רבע כוס זה כבר יוצא 40. ברגע שאני ממלא את הרבע כוס הראשון לאבדון, ואחר כך אני אמלא את השאר, גם לפי הרב אופיר מלכה, יהיה לי מותר להשתמש. בפרקטיקה זה קצת מסובך, זה לא כל כך פרקטי. כמובן שהמחמיר תבוא עליו ברכה, אבל אם אתה רואה בן אדם שמשתמש, אל תגער בו, אל תצעק עליו, תגיד לו, אתה עושה איסור דאורייתא. סוף כל סוף, יש הרבה מהפוסקים שהקלו בדבר, הרבה מאחרוני דורנו. בוודאי שעוד יכתבו בדבר הרבה. אני אמרתי לכם בשם הרב יצחק, מה שאומר תוך כדי שיעור. תוך כדי שיעור, זה, הוא לא מעריך הרבה. בוודאי כשהוא יעלה את הדברים על הכתובים, נראה תשובה שהוא יאסוף מכאן ומשם יותר ויותר. אני, בזמנו, שקראתי את התשובות, זה ממש, התשובות האלה הזכירו לי את התשובה של סבא עם הנושא של הדוד שמש. גם שם, בדוד שמש, הרבה חלקו על סבא ולא הסכימו איתו. אמרו, יש פה פסיק רשא, דניחא ליה, בדרבנן. שם, אמנם, יש קצת שוני, ואני אסביר את הדברים. שם זה תולדה של הרחמה. תולדה של חמה היא איסור דרבנן. כאן, אם זה בורר, ייתכן וזה דאורייתא. אמנם הרב ברכה מוכיח קודם כל שזה דרבנן, ואז הוא מתחיל לפלפול שלו. אבל לשיטת החולקים יש כן דאורייתא. אבל גם בזה ראינו שסבא גילה פנים לגבי הבוילר, ואמר מי שסומך על הרשב"א יש לו אילן גדול להתעלות בו. הוא לא לגמרי מחק את השיטה הזו, בצירוף של גרמה, בצירוף עוד דברים. יכול להיות שסבא בנושא הזה היה מקל גם כן להשתמש ב... אותם המכשירים, אותם המסננים, זה לא מוכרח ומופקע שאפשר להתיר את זה. עוד פעם, אני אישית לא משתמש, מידי מחלוקת לא יצאנו, סוף כל סוף יש כאן פוסקים שאומרים שזה איסור דאורייתא, כדאי, מי שיכול להחמיר בדבר, בסדר, אבל מי שיש לו את זה בבית, וקודם כל שואל על העבר, ודאי שלא עשה איסור, בנוסף, גם אם שואל על העתיד, נאמר לו שיש מהפוסקים שמקלים בדבר שהוא יכול לסמוך עליהם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני לא חושב שהוא היה הראשון, הוא היה מהראשונים זה ודאי. אני חושב ששמירת שבת כהלכתה במעדורה שהוא התיר, הדפיס לפני שסבא הדפיס. כי סבא מצטט אותו בתשובה, אחר כך הוא חזר בו. היה כל רעש גדול על התשובה הזו, ששמירת שבת כהלכתה. עכשיו סיימנו לדבר על זה. הרב יהודה ברכה, ברכת יהודה, הרב מאיר מזוז, הרב יצחק יוסף, הרב גדעון בן משה, ויש אברך באור החיים, קוראים לו הרב יוסף מסילתי, כתבו בנושא שיהיה אפשר להקל, להשתמש בו. הם הביאו כל מיני צדדים שזה יקרה הסרת מונע, שיקרה פסיק רשא דלא ניחא ליה. זה ניחא ליה שיקרה כן, ניחא ליה. לא אכפת לי, לא אכפת לי שיסתנן. אני רוצה לשתות מים, אני לא אכפת לי שזה יסתנן או לא יסתנן. זה הסברה שהם מביאים. דבר נוסף הם מביאים שאולי זה יקרה הסרת מונע. כמו שסבא הביא בתשובה של דוד שמש, זה יקרה הסרת מונע כסניף. וגם דברי הרשב"א. לגבי הצד צבי. זה דחקו קצת. כן, ודאי שזה לא יותר גורף, זה, אבל יש פנים לבוא ולהקל בדבר. הבאנו, הרב יצחק אמר, מי אפשר להקל, מי שמחמיר, תבוא עליו ברכה. שהרב אמר לא ניגור בהם. בסדר, אני,
אמרתי, אתה קורא את התשובות, אתה רואה שזה מסתמך על מסתמך על מסתמך. עכשיו, זה לא כמו, אני אגיד לך, גם זה יותר קל מהנושא של הדוד שמש. בדוד שמש יש בתים עם ילדים. תאסור עליהם להשתמש, הילדים רוצים, מתלכלכו, האמא רוצה לשטוף אותם, בפרט בימי הקיץ החמים, שלפעמים היא שולחת את הילד לישון בשעה 6:30-7, מה תגיד לה, תחכי למוצא שבת שיתקלח? שעד שיצא שבת יש 8:30? מאוחר, הילד הזה מחרת צריך לקום את תלמוד תורה. יש לנו כל מיני צדדים, או תינוקות וכדומה, שכן צריכים הרבה יותר את השימוש. אנחנו במציאות יכולים להסתדר בדברים אחרים. אפשר, אני אין לי את המכשיר הזה בשבת. אתה חושב שאני נשאר צמא? אני שותה מים. אני לא שותה משקאות ממותקים, ואני לא נשאר צמא. יש לי מחם של שבת שאני ממלא אותו, יש לי בקבוקים שאני ממלא אותם מערב שבת במים, מהמכשיר של הסינון, בסדר, אבל עוד פעם, המקל יש לו על מי שיסמוך. לגבי, התחלתי לומר לך, לגבי שמירת שבת כהלכתה, כשהוא כתב את התשובה להתיר שימוש בדוד שמש, בבני ברק יצא שם כל רעש גדול. עד כדי כך, קראו לספר הזה, הספר של הרב נויבירט, נקרא שמירת שבת כהלכתה. היו מכנים את זה שמירת שבת שלא כהלכתה. עד כדי כך, מכיוון שהוא פסק להתיר את השימוש בדוד שמש, שלכולי אלמה, בוא נאמר, הכי גרוע, האוסרים להשתמש בדוד שמש בשבת, מה יגידו לנו, איזה איסור זה? דרבנן, תולדת חמה. לא איסור דאורייתא, איסור דרבנן. עד כדי כך, ובאמת, במעדורה אחר כך, הרב חזר בו ושינה. אני לא יודע אם הוא שינה. שמירת שבת כהלכתה, הרב לא הבין אותו. הוא כותב לשון לא כל כך איסור, מי שידייק בדבריו יגיד שהוא נשאר בדעתו, אבל הוא לא כותב גם שמותר. קודם כל הרב נוי וירט את כל הספר שלו כתב ביחד עם הרב אוירבך. הרב אוירבך הוא שם בהערה מביא שהרב אוירבך חשש שיתירו גם כן את הבוילר, זה דומה, זה אותו דוד, אז יכול להיות שזו סברה ראשונה. סברה שנייה ששמעתי פעם, שהרב אוירבך אמר לו לוותר על הפסק הזה כדי שלא ימחקו את כל הספר. עדיף פסק אחד, למרות שהוא מותר, אל תכתוב את זה בכל רעש גדול שזה מותר, כדי שהספר ימשיך ללמד תורה לרבים. בפרט אצל אחינו האשכנזים, לא היה ספר כזה על הלכות שבת. מסודר ככה, אחר כך באו עוד, עכשיו יש עוד ספרים אצל אחינו האשכנזים מסודרים, אבל ספר כזה כמו שירת שבת כהלכתה באותם ימים לא היה. אז יכול להיות שהרב אוירבך אמר כדאי להפסיד פסק אחד ולהרוויח זיכוי הרבים גדול. אני מעלה השערה, אני לא אומר את זה בוודאות שזה מה שקרה, שמעתי כך פעם שזה היה רוח הדברים בתשובה הזו, ובאמת הרב חזר בו בספר, תיקח היום שמירת שבת כהלכתה. מי שלא מכיר את ההיסטוריה יגיד לך שדעת הרב לאסור. ברגע שאתה יודע שהיה פה כך וכך, אתה תקרא עוד פעם ועוד פעם, אתה תראה שיש פנים לכאן ולכאן. כן, זה מה שאמרנו, שבגלל מה שהיה, זה היה כל רעש גדול. זה לא, אצלנו הספרדים, הפסק של סבא התקבל, זה כי גם חכם בן ציון, גם סבא, עוד מהפוסקים, כולם הלכו בקו אחד עם הנושא הזה, להקל. עכשיו, אני גם יכול לומר צד שני לגבי המכשירים, אמרנו שזה דומה מאוד לדוד שמש, אבל יש הבדל. בדוד שמש, אדם שמתקלח, הוא לא מתקלח ב-150 ליטר. אדם שמתקלח, מתקלח בהרבה פחות. דוד שמש מספיק לפעמים לחמש, ארבע בני אדם, אחד אחרי השני מתקלחים, יש להם מים חמים מהדוד. שם יותר קל לבוא ולומר, פסיק רשע דלא ניחלה, או דלא אכפת לי. לא אכפת לי שנכנסים מים שהם מתבשלים. אני סך הכל צריך בשביל עצמי, אני לא צריך עכשיו שגם המים שנכנסים שהם מתבשלו. פה בנושא הזה, בפרט במכשירים הקטנים, שזה סך הכל 40cc, יש בתוך הפילטר, מה, אתה רוצה כוס מלאה או חצי כוס? כמה אתה רוצה לשתות? אתה רוצה כוס מלאה, נכון? אז כבר אתה חייב שזה יעבור, זה יותר קל, יותר קשה יהיה לומר שזה ממש דומה לדוד שמש, או כמו הסברה שאלינו,
שאחד מהחולקים העלה אותה, שכל מה שסבא הקל, דווקא בדין דרבנן, פה זה אולי דין דאורייתא. יש לנו צדדים לכאן ולכאן. לנו? למבוגרים. ילדים קטנים אנחנו מקלים להם, אנחנו בגלל גזרת הבלנים. שלא יעבור. אף על פי שהיום אין לנו בלנים, יש רק במיק ובלנים, אבל בכל אופן אנחנו לא משתמשים, לא רוחצים את כל הגוף, אבל כן יש לנו אופציה לשטוף כלים עם מים חמים או איבר מסוים, וזה גם כן יש לנו את הכולה הזו. אבל אמרנו בעיקר לילדים, זה בצע ילדים מאוד מצוי, בית עם ילדים חייבים את הדוד שמש בשבת כדי להשתמש. אם כבר הזכרנו את זה, בבניינים החדשים אני לא בטוח שמותר להשתמש בדוד שמש, שם הקולטים מקבלים ויורד לתוך הדוד לתוך הבית, שם זה בצורה אחרת, זה לא הצורה הרגילה. כל הבישול של המים תולדת חמה, זה לא חמה, זה תולדת חמה. מה שיש לנו בדוד שמש בבית הרגיל זה חמה מבשלת את זה וזה עובר לדוד, אבל שם זה תולדת חמה, יכול להיות ששם זה כבר יהיה דין אחר. כן, הייתי מסכים איתך, אם לא היינו נהיים עצלנים. הייתי מסכים איתך. כמו שהיום מייצרים חשמל מהשמש, גם אפשרי שיהיה איזה סיר כזה או משהו שנשים אותו והוא יתחיל להתחמם בשמש, אבל אנחנו עצלנים. אני אצא מהאזור נוחות במטבח לחלון לשים שם את הסיר? לא נראה לי. אז זה יכול להיות שדווקא בגלל זה אנחנו לא נגיע למצב הזה, אבל כן, אנחנו כן היום לאט לאט אתה רואה שמייצרים חשמל על ידי קולטים. יש לי שכן שהוא לא משתמש בחשמל בשבת, הוא שם על הגג שלו כמה קולטים, זה מספיק לו לעוד כמה דברים, כי הגנרטור לא מספיק לו, בכוח של הגנרטור נותן לו קצת, הוא רוצה מזגן, הוא רוצה מקרר, הוא רוצה כמה דברים, אז יש לו עוד גיבוי מהקולטים האלה, זה נותן לו עוד קצת חשמל שהוא יוכל להשתמש. טוב, זה העולם, ודאי שיכול להיות שפתאום יהיה איזשהו פיתוח, אבל היות ואנחנו עצלנים, אנחנו נמשיך לבשל על הגז ובקיריים, יכול להיות שהקיריים החשמליות יקבלו את החשמל מהגג. זה יש מקומות שכבר קורה, בהרבה בתי ספר, תראה על הגג שלהם, תראה, יש להם קולטים שהם מייצרים חשמל ומוכרים את זה לחברת החשמל, זה מגיע לחברת החשמל חזרה אותו החשמל. בסדר, זה מתנה מבורא עולם, אנחנו צריכים להודות לבורא עולם על המתנה הזו. זה מה שדיברנו, הבאנו שהוא דיבר על זה בשיעור. אמרתי לכם שלא ראיתי איפה הוא כתב בזה, ולכן אני לא יודע את הסברה. אבל ברכת יהודה ברכה מצטט וכותב שהרב יצחק דיבר על זה במוצאי שבת, פרשת לך לך שנת תשע"ז. והשגתי את ההקלטה של השיעור הזה, ושם הוא הסביר את הצדדים. כן, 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 כן. נועם אחד, נועם שתיים. הדיון הוא, קודם כל, אם כבר דיברת על זה, יש שני דברים בדבר. יש, קודם כל, שהמערכת הזו סגורה לכניסת מים חדשים במים חמים. כי אם ייכנס מים חדשים זה בישול. אז זה מערכת אחת שעליה נותנים בעיקר את ההכשר, שבדקו את זה וזה בסדר ואין בזה שום בעיה. לגבי הברירה, בזה יש את המחלוקת שציינו. גם הרב אופיר מלכה יודע שברגע שזה נכנס למערכת ויותר לא נכנס מים, משום בישול אין בזה. הוא לא חולק על הדין של הבישול. בישול אין, זה כמו מחם שיש לך בבית, מילאת המים מערב שבת, אין בישול. הבעיה בבורר, בבורר הבנו שדעת הרב יצחק להקל בדבר, אבל ראיתי באחד החוברות, אני לא יודע אם זה גם היום, אני מעלה פה עכשיו, מי שיש לו את המכשיר הזה שיבדוק בחברה, אולי הם יסכימו לעשות לו, שעושים מעקף לשבת מהצינור הראשי, לצינור שמוציא את המים. ואז יוצא לך ישר מים קרים, מים חמים,
בלי שיעבור דרך הפילטרים, ושהם עושים את זה בחינם. אותם החברות שזה, מי שרוצה להחמיר בנושא, הם עושים את זה בחינם. אפשר להתקשר, לבדוק איתם, אני לא התקשרתי לחברות לשאול אם עד היום הם עושים את זה, ראיתי באחד החוברות שפרסם, הוא פרסם שהם עושים את המעקף הזה, ובצורה הזו אין את הבעיה, אין מחלוקת לכולי עלמא, ואנחנו רגילים לשתות גם מים מהברז, אין לנו בעיה, לא יקרה כלום אם אדם יעשה את המעקף הזה, ורק החליף ברז בערב שבת, זה לא נורא, זה לא קשה, ישאל בחברה, באמת, אם הם עושים את זה, בקלות, שיזמין אותם, שיעשו לו את זה, זה הכי טוב. הרב מבקש בשירות, הרב ישאל אם הם עושים את המעקף הזה בשביל שבת. אם הם עושים זה הכי טוב, זה יצא ידי כולי אלמה. כמו שאמרתי, יש הרבה מגדולי האחרונים שאסרו בדבר, יצא חוברת של הרב מורגנשטרן, שם הוא מביא מהרב רובין, מביא הרב מסעוד בן שמעון, מביא הרבה רבנים שחלק כתבו לגמרי לאסור, חלק כתבו מספק, אבל צריך ודאי שיש את הדעה שלהם, מי שיכול להחמיר, תבוא על המחה. טוב. גם אם תצוד אותו זה דרבנן, כי הם במינו ניצוד. הם במינו ניצוד, אף אחד לא צד ג'וקים. גם אם תצוד אותו. בפרט שאתה לא צד אותו, אתה מגרש אותו. אתה לא תופס אותו כדי לצוד אותו. זה מוקצה, אתה לא יכול להרים אותו. כל בעל חי הוא מוקצה, אבל אתה עכשיו נותן לו רוח. לפי סבא ודאי שלא, אולי לפי המשנה ברורה שאומר שכל דבר שמפריע לך הוא גרף של רי, יכול להיות שמשנה ברורה לשיטתו זה יהיה מותר. לפי סבא, דבר שאין לו ריח רע לא נחשב גרף של רי. המקקים האלה או ג'וקים או דברים כאלה, אין להם ריח רע. ג'וק גדול, יש לו ריח רע? אין לו ריח רע. אז לפי סבא זה לא יהיה גרף של רי. לפי המשנה הברורה, יכול להיות שבזה זה כן יהיה גרף של רי, אבל לגבי צדה, זה במינו ניצוד, זה איסור. גם אם אני עכשיו יצוד אותו, זה יהיה איסור מדרבנן. פה גם אתה לא צד אותו, גם אם נניח והרמת אותו, לא סגרת עליו את היד, אתה מרים וזורק מהחלון. זה לא נקרא לצוד אותו. לצוד אותו זה לתפוס אותו ולהשאיר אותו אצלך. אני עכשיו צד צבי, מה אני צד צבי? נועל את הדלת, שלא יצא החוצה. אם אני בא, תופס את הצבי ומוציא אותו מהבית שלי, זה נקרא לצוד? לא. זה דין אחר, אם מותר להרים אותו, אסור להרים אותו, זה משהו אחר, אבל זה לא נקרא לצוד. זה יקרה יותר דין של מוקצה, יכול להיות שם, אתה נכנס לדין שלפי המשנה ברורה, יכול להיות שזה יהיה מותר, אני לא בנושא אחרי, אני לא רוצה להגיד לך בוודאות. טוב. דין נוסף שדנו הפוסקים בסעיף שלנו, מה יהיה הדין לגבי שימוש בטיון בשבת? הסנס, הקומקום הזה שיש לו טפייה עם המסננת. היום אנחנו מפונקים, אנחנו שמים את התה בתוך שקיות, גם כשאנחנו מכינים לשבת שם שקיות תה ועל זה ממלא מים, שם המסננת לא בוררת לך שום דבר. למה? אין מה לברור, זה בתוך שקית גם ככה, אין פה שום ברירה, לא עשית שום דבר. אבל יש כאלה שהם חייבים להיזכר בעבר. אומר לך, התה של שבת הוא התה הכי טעים שיש. אתה אומר לו, למה? אומר לך, אני קונה עלים, אני לא לוקח שקיות תה, אני קונה עלים. וחוץ מהעלים הוא שם גם אל וגם ציפורן וקינמון, הוא עושה מיקס טוב. רוב מה שהוא שם אין לנו בעיה, כי זה לא לכלוך. השאלה לגבי העלי תה, האם זה מותר להשתמש במכשיר הזה בשבת או שיהיה אסור? מרן מביא לנו את דברי הרמב״ם. הרמב״ם אוסר לסנן מים מסוננים במסננת. הוא אומר, מותר בסודר, מותר בכפיפה המצרית, במסננת אסור. למה? זה דומה לאיסור דאורייתא. אם אני אעשה בדבר שצריך סינון מסננת, אני אעשה איסור דאורייתא. אל תעשה את זה גם בדבר שמותר. זה דעת הרמב״ם. אבל מרן פוסק לנו להלכה לא כמו הרמב״ם. הוא מביא את הרמב״ם בשם יש מי שאומר. יותר נכון, הוא מביא את זה כך, אומר, ולהרמב״ם במשמרת אסור אפילו מים ויין צלולים.
זה הפוסקים אומרים שהכוונה כמו יש סתם ויש. זה אם כן דעת הרמרן שיהיה מותר, אבל הרמב״ם אוסר. השאלה, אנחנו רוצים להשתמש בכלי הזה, יהיה מותר או שאסור? כף החיים אומר, מרן לא סתם מביא את דברי הרמב״ם, הוא הביא את דברי הרמב״ם שבלכתחילה תחמיר. אומר אור לציון, שכשאתה רוצה לבוא למזוג מהטיון הזה להכין תה, זה תלוי. אם כל העלים שקעו למטה, בדרך כלל העלים שקעו למטה, אם לא הרבבת את זה, העלים הם למטה, אתה שופך, מותר. למה? זה דומה לסעיף שיש לנו לקמן, סעיף י' ד', שמותר להערות בנחת מכלי לחברו, בלבד שיזהר שכשיפסק הכילוח, שלא יהיה בורר שם. בסוף אסור, אבל כל התה, כל התמצית שיש לי, מותר לשפוך אם זה לא מעורבב. אומרת, אני לא בורר. המים בפני עצמם, העלים בפני עצמם, אין בזה איסור, בורר. כך באמת גם חזוניש סובר. אבל חזוניש כותב אחר כך בהמשך, שאפילו אם העלים מעורבבים, או שזה הסוף, אומר, היות ורגילים לשתות את התה גם עם העלים האלו. אם עכשיו שמתי ונפלו לי כאן כמה העלים לתוך הכוס, שותים או לא שותים? שותים. מה קורה אם זה מגיע לפה? מוציאים. ויש כאלה שגם זה לא יוציאו, יבלעו את זה, אומר לך זה טעים. בדרך כלל זה שוקע, אבל גם אם לא שקע, שותים את זה, לא מחכים שישקע, זה לא נורא. זה כמו אדם מכין קפה שחור. מכין קפה שחור, בהתחלה יש את הגרגירים של הקפה למעלה, לאט לאט זה שוקע. האם אני לא שותה את הקפה עד שזה שוקע? אני שותה גם כשיש למעלה קצת גרגירים. אבל יש גרגירים, לא אכפת לי, לא נורא. אותו דבר גם בתה, העלים הקטנים האלה לא כל כך מפריעים לי, זה לא נורא. אם כן, זה נחשב כמו מים ויין צלולים, שרוב העולם שותה אותם ככה. אם אתה לא בן אדם שמקפיד, מותר לך יהיה לברור. סבא מביא את הדברים בחזון עובדיה השבת חלק ד' ומתיר להשתמש בזה, מביא שכך פסק שמירת שבת כחתה, כך פסק ציצי ליעזר, ובזה הדבר הוא יחסית בקלות אפשר. אמנם בספר בית מנוחה החמיר בדבר, אבל רוב ככל האחרונים חלקו על דבריו. אדם מקפיד על העלים, הוא יודע מה עצמו שהוא מקפיד עליו. מי שיודע על עצמו שהוא מקפיד, הוא יהיה לא אסור. סוף כל סוף, הוא מקפיד. אלא אם כן, כמו חכם בן ציון, שזה שקע למטה, והוא שופך מהחלק העליון, גם אם הוא מקפיד, זה דומה למסיף י' ד', שהוא בורר את היין מהשמרים מכלי לכלי. כל עוד זה לא מגיע לסוף המים, אין בזה בורר. למה? הוא לוקח ממה שמותר, הוא לא לוקח מהדברים האסורים. סבא מביא עוד דוגמה, שאני פותח לבן, שמנת, גבינה, קוטג' וכדומה. אם זה חדש, בשכבה למעלה יש מים, נכון? רוב ככל בני האדם לוקחים את הכפית, אוכלים את הלבן, אוכלים את השמנת עם המים האלו. זה לא, אין שום בעיה. יש כאלה שרוצים לשפוך את המים האלו, מותר או לא? יש, אני רוצה לשפוך. האם זה בורר או לא? אומר סבא, היות ורוב בני האדם אוכלים את זה ככה כמו שהוא, אין בדבר בורר. כמו שמותר סנן מים, גם זה יהיה מותר. מוסיף סבא ואומר, זה לא מעורב בשמנת, זה לא מעורב בלבן, זה יושב למעלה, יש נוזלים למעלה ויש לבן למטה, יש שמנת למטה. מביא סבא שיש בן ישחי שכתב בפרשת בשלח סעיף י"ח, שמותר להניח את הלבן בתוך סק, שהמים האלה יזובו ממנו. מה הסברה? אומר בן ישחי, היות ורגילים לאכול את זה ביחד עם המים, מי שרוצה להפריד ביניהם יכול להפריד, אין שום איסור. שם הוא מוסיף עוד דין, אם הוא רוצה לעשות גבינה, זה אסור, אבל רק להפריד את המים, בזה יהיה מותר, אין שום בעיה. יש לנו עוד דוגמה, אדם שחט מיץ תפוזים בערב שבת. במיץ תפוזים יש חלקיקים של הפרי. אתה רואה למעלה יותר כאב ולמטה פחות, כי החלקיקים של הפרי נמצאים למעלה. בדרך כלל הם צפים למעלה, אז
הצבע היפה למעלה ולמטה יותר בהיר. אם תיקח, תערבב, הכל יהיה אותו דבר. זה הפרי יתערבב, הכל יהיה בסדר. אבל אני עכשיו רוצה לשתות מיץ תפוזים בלי שום חתיכה של גרגירים. מותר לי לסנן את המיץ תפוזים הזה או שאסור לי? גם בזה סבא כותב, היות ורוב העולם שותה את המיץ תפוזים עם החתיכות של הפרי. להפך, יש כאלה שזה ההנאה שלהם. לא חרצנים, דיברתי חתיכות פרי. כולם שותים ככה. אם כן, מותר לסנן, אפילו במסננת, מותר לסנן בשבת. אני עכשיו רוצה, תמיד אני שותה את המיץ תפוזים ככה, עכשיו אני רוצה בלי. היות וכולם שותים, זה לא דומה ליין אחור שאף אחד לא שותה. זה דומה עם מה שלמדנו, יין בגת, שכולם שותים ככה בגת, שמותר לסנן. אותו דבר גם במיץ תפוזים, יהיה מותר לסנן, אין שום בעיה בדבר לבוא ולסנן את זה, זה לא ייקרא בורר. וככה את המיץ תפוזים, לשפוך למסננת, שיצא לי לכוס נקי, בלי שום דבר. מה הכוס היה כוס, היה מותר ממש לסנן? היא מסננת, כן. מסננת ממש. מכיוון שכולם רגילים לשתות את זה כך, זה לא נקרא אחור. יש מה שצריך שיהיה דרך סודר, או דרך כפיפה מצרית, שנראה בסעיפים הבאים, מכיוון שזה קצת אחור. אבל פה זה לא נחשב אחור, מכיוון שהרגילות של כולם, פוק הזה, מה יעמד הבר, יותר מזה, יש אפילו חברות שעושים מיץ תפוזים, אני לא מדבר על הטבעי, מיץ תפוזים כמו קוקה קולה וכדומה, פריגת, הם שמים חתיכות של הפרי. למה הם שמים את זה? למה הם עושים את זה? לא כי זה באמת כולו מפרי, כי אנשים רגילים לשתות את המיץ תפוזים, להרגיש את אותם החתיכות. אז הם נותנים לאנשים את ההרגשה, ואנשים מעדיפים את החברה הזו ששמה את החתיכות, מאשר מיץ תפוזים, אולי יהיה אותו טעם, אבל בלי החתיכות, אנשים פחות מעדיפים. אז אם כן, וזה כותב סבא בחזון עובדיה, שמביא גם שכך כתב שמירת שבת כהלכתה, שיהיה מותר והדברים ברורים. כן. על הידיים. למה שיהיה אסור? אני לא בררתי. היד שלך? היא מסננת? זה קורה, זה קורה מאליו. זה לא סינון. אני לא תפסתי והפרדתי. נכון, אבל אני לא הפרדתי. פשוט המים נופלים לי מהיד. אבל אני לא באתי אחרי והוצאתי. אם הייתי מוציא אחר כך מתוך הסלט, זה ודאי שאסור, לבוא ולהוציא. אבל תוך כדי שאני סוחט את זה, ואני שם מתחת את היד, טוב, אני אעיין בדבר עוד פעם, אני אגיד לך בשבוע הבא תשובה, עם המקורות יותר ברורה, אבל על פניו לא אמור להיות בזה בעיה. חכה רגע, שנייה אחת, אם כבר. טוב, אני אבדוק את זה, אני עכשיו לא רואה פה, אני אבדוק את זה, ובעזרת השם,
שבוע הבא נגיד לך תשובה. טוב, אומר מרן שמסיינים היין בסודר, צריך להיזהר שלא יעשה גומה בסודר, יקבל היין משום שינוי. ביין שהוא לא כל כך צלול, רוב האנשים אמנם לא שותים אותו כך, אבל אפשר לשתות אותו כך, מותר לסנן אותו בסודר או בכפיפה המצרית. כאן אנחנו מדברים על הסודר, אבל צריך שבסודר לא יעשה גומה. למה? הגמרא מסביר את הגמרא, אומר שלא יהיה כעובדין דחול, שיהיה איזה שינוי שלא יהיה כעובדין דחול, ואיות, וזה ראוי לשתייה, אמנם לא כולם, הרוב לא שותים את זה כך, לכן בסודר יהיה מותר, גם בכפיפה המצרית, וזה הסעיף הבא. מרן אומר הסעיף הבא, אני ראיתי בבתי טבע, בשביל התה, יש להם כמו שקיות בד, אבל זה... זה אולי יעזור בשביל התה. בשביל יין, אני לא יודע אם השמרים לא יעברו, אבל עוד פעם, היין שיש לנו כבר הוא מגיע מסונן, מסונן ועומד. בכל אופן, ניזהר שלא יהיה בזה, שלא יעשה גומה. סעיף י"ב אומר מרן, כל מקום שמותר לסנן מים, לסנן יין בסודר, מותר לסננו בכפיפה המצרית, וייזהר שלא יגביה הכפיפה משולי הכלי טפח, משום שינוי. אמרנו שביחד עם סודר יש גם כן את הדין של כפיפה המצרית. למה לא יגביה את הכפיפה המצרית מהכלי טפח? יש בזה שתי דעות. הר"ן בשם רבנו יונה אומר, שיהיה לך שינוי, שלא יהיה עובדין דחול, יש לך איזה שינוי, אל תגביה את זה כמו ביום חול. רש"י לעומת זאת כותב, שאתה אמור, משום שלא יהיה כאוהל. אתה שם את זה על גבי החבית, מגביה טפח, יש פה אוהל, אפילו אם זה אוהל הרי, יש פה אוהל. מה נפקא מינה בין הטעמים? כותב המשנה ברורה, אם זה מים ויין צלולים. מים ויין צלולים מותר לסנן אפילו במסננת. אם כן, אנחנו לא צריכים שום שינוי, לא בסודר ולא בכפיפה המצרית. אם תגיד שאתה משום אוהל, יין ומים צלולים, גם כן יהיה אסור להגביע טפח. אם תגיד, כדברי מרן שאומר לנו שמשום שינוי, במים ויין צלולים לא יצטרך לעשות את השינוי. אומר מרן סיפית, ג' כלי שמערים בו יין מחווית, לא ייתן בפיו קשים וכיסמים בחוזקה, שאין לך מסננת גדולה מזה. בגמרא, מסרת שבת קוף למתת, אמר פאפה, לא נהיה דקיניש צינתה בפומה דקוזנה דחוויתה, משום דמך זה כמשמרת. מסביר השיבה אומר, היה כלי חרס קטן, והיו ממנו שופכים יין, היו לוקחים ושמים בו כיסמים, המים נוזלים והשמרים נשארים בתוך הקד. אין לך מסננת יותר גדולה מזו, אף על פי שכן עובר קצת שמרים, אומר הר"ן, כן עובר קצת שמרים, אבל בכל אופן, מכיוון שזה מעכב את הכיסמים והקשים, את רוב הלכלוך זה מעכב, אומר זה דומה למשמרת, ולכן יהיה אסור. אומר המשנה ברורה גם בסעיף הזה, כל זה ביין שהוא קצת עכור, אבל אם זה יין צלול, מים צלולים, אפילו אם אני שם את הכיסמים האלה, אין בזה שום בעיה. בביאור הלכה הוא אומר, למה מרן אומר לנו דווקא לא יתקע בחוזקה? הוא מביא הרעבד על הר"ן, אומר לנו שכשזה לא מהודק בחוזק, אז קצת כיסמים וקשים יכולים לצאת. זה לא מסנן טוב. הוא אומר, בזה לא אסרו. כל האיסור מחזק משמרת שלא יוצא לכלוך בכלל. אבל אם קצת כן יכול כיסמים וקשים לצאת, זה לא רק שמרים יוצא, גם כיסמים וקשים יכולים לצאת, בזה יהיה מותר, זה לא יהיה אסור. הדין האחרון שנלמד להיום, אומר מרן, מותר להערות בנחת מכלי לחברו, ובלבד שיזהר כשסוג הקילוח, וכשמתחילים לרד נצוצות קטנות, לשופות באחרונה מתוך הפסולת, יפסיק ויניחה עם השמרים. שאם לא יעשה כן, אני נצוצות מוכרח שהוא בורר. מותר להגביע קרבית על איזה דבר כשיקח ממנו היין היטב. הגמרא בהמשך שם בקוף למתת עמוד ב' מביאה דבר רב פפא שפו שחרה ממנה למנה. היו שופכים מכלי לכלי את היין, השמרים הם נמצאים למטה. כשאני שופך מכלי לכלי, השמרים יישארו בכלי הראשון. שואלת שם הגמרא, אמר לרב אחא מדיפתי לרבינה, איכא ניצוצות? מילא ההתחלה שאתה שופך, לא בררת, אבל בסוף יש ניצוצות, שזה מגיע למצב הסופי, זה בורר את היין מהשמרים. איך מותר? מתרץ הגמרא, ניצוצות לבי רב פאפא, לא חשיבה.
מסביר רש"י ואומר, רב פפא היה חנווני, הוא היה מטיל שחר, הוא היה ספק. אנחנו לפעמים, אתה יכול לראות את זה אצלנו בבית, אדם שנגמר לו בקבוק שמן, מה הוא עושה? הוא הופך את הבקבוק, משאיר אותו, ירוויח עוד איזה פקק שתיים שנשאר, נכון? לעומת זאת, אדם שהוא עובד בחנות, הוא מוכר כמויות. היום אין לנו את המציאות הזו. פעם היו מוכרים שמן, היו מוכרים דברים במידה. האם הוא ישחט ככה, ישים את הבקבוק שיתפטף? הוא זורק. אותו דבר, גם בבית של רב פפא, מכיוון שהוא היה סיטונאי, הוא היה מוכר, הוא לא מקפיד על הטיפות האלה. פסקו הטור והשולחן ערוך, באמת, מותר להעביר מכלי לכלי, אפילו שבכלי הראשון נשאר השמרים, נאי שישאר הסוף. ראיתי פעם אדם עושה את זה בכוס קפה, בכוס קפה שחור, הוא רוצה שהוא שותה שהקפה שחור, הבוץ יישאר למטה, לא יעבור לו, יעלה לו פה, אז הוא עושה כך, אין בעיה שיעשה את זה, לא עד הסוף. את הסוף הוא צריך קצת שישאר על זה. מביא הרוקח שמותר לעשות, להגביע את החבית יין על איזה משהו, שכל היין ישפך בזרם טוב, הוא מביא את זה על יום טוב, הבית יוסף כתב שהוא הדין גם כן בשבת, ומביא את זה כאן על המקום, מביא את זה הרמה, פוסק את זה להלכה ולמעשה, כדי שיהיה מותר. אומר המשנה ברורה, כל הדיון פה על מה זה מי שרוצה לשתות לאחר זמן. אבל מי שרוצה לשתות לאלתר, מה הדין? אומר, מכיוון שזה אוכל מפסולת, וזה לאלתר, הכוס שאני מעביר מכלי לכלי, לא נחשב כלי ברירה. אני שופך מכוס לכוס ושותה מיד. אומר, בחיי גוונה, אפילו לאלתר יהיה מותר. זה כמו שהוא עושה את זה בידיים. אבל אם הוא שם כיסמים מההלכות הקודמות, שם זה נהיה ברירה בכלי. הוא הופך את הכלי שלו שיהיה כמו מסננת, ובזה יהיה אסור. הוא אומר פה שאם אדם רוצה לשפוך שומן מהאוכל, הוא שופך את השומן מהסיר החוצה. אומר, השומן כלפי האוכל נחשב פסולת, ולכן זה אפילו כשהוא מערה אסור. כשאני שופך את היין ומשאיר את השמרים בכוס אחת ושותה רק את היין, אם זה מיד מותר, למה? בררתי אוכל מפסולת. אבל בשומן, אפילו אם זה יהיה מיד, יהיה אסור. למה? כי השומן הוא נחשב פסולת. אלא אם כן, אנחנו מדברים על אדם שהוא עושה הפוך. הוא לוקח את השומן בשביל עצמו. יש כאלה שהם אוהבים את השומן. הם בשבילו, השומן זה הכי חשוב. הוא רוצה שיהיה אצלו בחמין את כל השומן שיש במעלה הקדרה. שם יהיה מותר לו, מכיוון שהוא מוציא אוכל. לא יודע אם השאר יקרה פסולת בשבילו, אבל בוודאי שהשומן בשבילו יהיה אוכל. אבל רוב האנשים שופכים את השומן, ולכן שם זה יהיה פסולת ויהיה אסור בחיי גוונה. אלא אם כן הוא שופך את זה ביחד עם חלק מהאוכל. בזה למדנו בשיעורים הקודמים, שאם הוא שופך ומשאיר, יש דברי התז שזה לא נחשב בורר. יש תז שאם הוא משאיר, או הפוך, שהוא מוציא את זה עם הקף ביחד עם האוכל. הוא מוציא ביחד עם האוכל, לא רק את השומן, הוא מוציא גם שומן וגם מים ביחד, מוציא, שם את זה בצד. זה גם כן, הוא לא ברר, כי הוא יוציא משני הסוגים ביחד. כן, אתה שואל לגבי הכלי שנשאר מלוכלך ורוצים לשים בו מים שלא ידבק הלכלוך, שבמוצאי שבת אני אוכל לנקות את זה מהר. בזה לבוא ולהניח מים לאדיה ישירות, למלא מים בתוך הקערה הזו, בתוך הסיר הזה, כתבו הפוסקים, זה מכין משבת לחול ויהיה אסור. אלא אם כן, אותה אישה לא מסוגלת, הריח של הסיר הזה משגע אותה, אין לה איזה חלון או מרפסת להניח שם את הסיר. יש להם, הם גרים ביחידת דיור, כל הבית הוא 30 מטר, הריח משגע אותה, אז שם יהיה לה מותר לשטוף, כי זה צורך שבת. אבל מקרה שיש למשל חלון, אני רוצה לשים את זה בחלון, אין לי את הריח של חמין בשבת.
כדי להקל לנקות במוצאי שבת, זה יהיה, אפילו שזה, אני יודע שזה כדי שזה לא יהיה יבש, שלא ידבק. אם לא ישים את המים, אחר כך יהיה קשה. אבל יש דרכים שאומרים שיתול על זה ידיים וכדומה, זה דרכים אחרות. אבל לבוא ולמלא מים כדי שלא יתלכלך המסיר, שלא יהיה מה שידבק בו, זה יהיה אסור. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך ירבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתקדש שמה רבה. ועלמא דברא כי ראותיה וימליך מלכותיה ויצמח ומקנה ויקרב משיחיה. וחי יכול ויום יכול חי יכול בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ויאמרו אמן.